עומדים לקנות רכב חדש? וויינט רכב חדש בדק עבורכם כמה תפסידו עליו. קחו לדוגמה את משפחת ממוצע, שעומדת להוציא כ-130 אלף שקלים על רכב משפחתי חדש. מה שמשפחת ממוצע לא יודעת, הוא שמכונית משפחתית מאבדת מערכה עד 45% בתוך 3 שנים. בחשבון פשוט, עד 50 אלף שקלים. יותר ממה שהמשפחה מוציאה בשנה על ביגוד, חוגים ושיעורים פרטיים ביחד. וויינט רכב חדש, מדריך הליסינג של ישראל קובע. מי שקונה, טועה. עוברים לליסינג ולא מפסידים על ירידת הערך.